למה אנחנו מתחפשים בפורים? מה העניין של התחפושות? נכון שיש את העניין של ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים, אז אנחנו עושים ונהפוך הוא, כל אחד מתלבש כביכול לא כמו שגרתי, לא כמו בכל השנה. אבל מה הרובד שיש פה בפנים? אמרו פעם שפורים זה היום היחיד בשנה שבן אדם לא מתחפש. למה כל השנה יש לו כל מיני דברים מסביב, חברה, מה יגידו, לא הוא, לא מה שהוא באמת. פורים מוריד את כל המסכות, נכנס יין, יצא סוד, רואים הכל, את כל האמת שבו. הוא מוציא הכל. אבל יש עוד רובד בלמה מתחפשים, המשמעות של ההסתכלות אל תוך עצמנו. מה עומד מתחת המסכה של עצמנו? מסופר על אדם עצוב שניסה את כל האפשרויות כדי לצאת מהעצבות שלו, ושום דבר הצליח, הלך לפסיכולוג בשיטה כזאת, פסיכולוג בשיטה אחרת, טבעונית, לא טבעונית, צמחוני, הכל, שום דבר לא עזר, אפילו כדורים לא עזרו לו. אמר לו אחד הפסיכולוגים, תשמע, אין לי הרבה מה להציע לך, יש לי עצה אחרונה, אבל אם זה מצליח, מצליח, לא מצליח, אין לי איך לעזור לך, אני מתייאש. נדלק לו זיק של תקווה, אוקיי, מה יש לך להציע, בוא נשמע. אומר לו, תשמע, יש אחד הבתכנים, הסטנדאפיסטים הכי טובים בעיר, הולך להגיע פה שבוע הבא, להיכל התרבות פה קרוב. לך לשם, אני אומר לך, כל מי שחזר מהופעה שלו, חזר עם כאבי בטן מרוב צחוק. תנסה את זה. הוא היה בטוח שיראה פה איזה זיק של תקווה אצל הפציינט, אבל הפציינט הוא רואה שאני עוד יותר עצוב. אומר לו, מה הסיפור? אני לא יודע מה עצוב פה בכל הסיפור. שהבתכן הזה שמצחיק את כולם זה אני, ואני האיש הכי עצוב. חז"ל מלמדים אותנו בפורים לא להסתכל עליהם מבחוץ, על המסכה, איך שזה נראה מבחוץ, אלא להסתכל על תוך עצמנו, בבפנים, מאחורי המסכה מה עומד, ולשאול את עצמנו ביום הזה, האם אנחנו עושים באמת את מה שצריך? האם אני מחנך את הילדים שלי כמו שאני רוצה? אני מוליך את הבית בצורה הנכונה? אני מכוון בחיים שלי לכיוון הנכון, אל היעד שאליו אני רוצה להגיע? זה מה שחכמים אומרים, זה בגלל זה מתחפשים להראות לי, בעצם להסתכל מתוך המסכה, מבפנים, אבל נהפוך הוא, בלי כל מה שעוטף אותנו כל השנה, מה יגידו, החברה, הדברים, החומות שיש מסביבנו, להוריד את זה, להסתכל לתוך עצמנו. פורים שמח.